שיש מקום להשתפר. דברים עדיין לא נראים שלמים כמו שאנחנו רוצים שהם יהיו. כמו שאמרתם, ההתקפה שלנו באמת פוריה, ואם נצרף לזה באמת הגנה שסופגת פחות שערים, אני חושב שנמצא את עצמנו במקום יפה וטוב שאנחנו רוצים להיות בו בטבלה. לגבי הגנה, שוב, כאילו, יש, אנחנו עובדים על זה, אנחנו רואים וידאו, אנחנו מתרגלים סיטואציות מסוימות שקורות לנו במשחקים, ולראות איך אנחנו משפרים עמדות או משפרים כל מיני דברים מסוימים בשביל לא לספוג את השערים האלה. כי באמת יש כל מיני מצבים שאנחנו מגיעים לנו למצבים שזה לא מהלכי כדורגל מבריקים, ואנחנו באמת יכולים למנוע אותם בקלות. אני מאוד מאמין שהקהל, אנחנו צריכים אותו, ואין ספק שכל שחקן רוצה שכל הקהל שלו יגיע ויעודד ויתמוך. אני בטוח שגם אנחנו נתעלה על עצמנו, ואנחנו לא צריכים לבוא בחששות או משהו כזה. צריכים לבוא, לשחק את המשחק שלנו, אנחנו משחקים בבית. זהו, אני צריך לבוא לזה כלעוד משחק, כמו שאנחנו באים בטירוף בכל משחק, ואנחנו צריכים לבוא ולתת את כל מה שיש לנו על המגרש.